פינצ'י ומוקה, חברים טובים, עושים להם את משחקי הבוקר. חיזורים של הקטן הזה זה ממש בידור. והנה קיבה מגודלת ומבושלת, בשלה לא מבושלת. איזה יופי, איזה שמחה. פינצ'י התאקלם מאתמול בלילה, הוא ישן איתי במיטה, לידי, לא להפריע לי. קרית לי, קרית לא, זהו, ניחס לו את המקום. ואני רציתי בסך הכל קשר רציני, שתבוא מישהי ותעשה אותי מלך, כי אני אעשה אותה מלכה.